התגעגנו, שמחנו, היה פה סיום מזון הקדוש, השתבח שמו לעד. בצד הרוחני, בצד הגשמי, היה קייטרינג של רבי יורם, שיר בהם, ברוך השם, כי יד המלך והכל, כי יד השם הטובה עליו. אבל במקום אחר במירון, היה צרה צרורה. קשה מאוד, שאני, את האמת, לא ידעתי כלום, אין לי אינטרנט, אני לא שומע חדשות. לא ידעתי כלום. קמתי ביום שישי בבוקר, שואל את כולם איך היה ל"ג בעומר, איך פה, איך שם. רב איזה יופי, אבל שמעת? מה שמעת? אל תפחידו אותי, מה קרה? אמרו לי, מה, אתה לא יודע מה היה במירון? 44 הרוגים, אחרי זה, זה עלה ל-45 הרוגים. הרוגים? ממה? מה קרה? ואז באו, אמרו לי, הרב, תראה, אני לא אוהב לראות סרטונים, לא אוהב לראות את הדברים האלה, אבל רבי משה לחצני, זה היה בדיוק לפני עמי, כדי אמרתי, יאללה, גם אם יקפוץ משהו ישר נכנס לטבור, לא, סתם. אהובה, באתי, ראיתי את הסרטון, ואני רואה אנשים הולכים, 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 בום, פתאום נעלמים. אז תגידו, נשבר, חלק קוראים נשבר איזה מדרגה, חלק קוראים לא נשבר, חלק קוראים מישהו נפל והפיל איתו אחרים. לא משנה מה הגרסה, לא משנה מה היה שם, כן, גם לא משנה מה היה שם. המשנה מה אנחנו ראינו, משנה ביום הקדוש הזה, רבי שמעון בר יוחאי, כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. ל"ג בעומר, שרנו רבי שמעון בר יוחאי בקודש הקודש עם קו ירוק, מחדש חודשים. רבר יוחאי ביטל כמה גזרות, פתאום מגיע ל"ג בעומר היום של רבי שמעון. עולים להר מירון, עולים להר הקדוש ביותר, שאור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו, הגיע למירון ועלה על ארבע, על ארבע עלה למירון. אמרו לו, הרב, למה אתה עולה על ארבע? אמר, מהפחד אני לא יכול לעמוד. מהפחד של רבי שמעון אני לא יכול לעמוד. במצוות שלי אני חייב לעלות, עלה על ארבע. איזה הסתר פנים. אנשים הולכים לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, עומדים בתור להגיע למדורה, ומתים, מתים, ילדים. נסעתי יום שישי באוטו, אנשים עוצרים אותי באמצע הכביש. יעידו על השמיים בארץ, הרב סנדרו, שמים לפתוח את החלון, פותח. מה זה, תגיד לי, מה הולך פה? מה קורה פה? תגיד, אתה יכול להסביר לי בבקשה, מה הולך פה? יש כאלה, זה הפרו, יש את העדינים. הרב, וואו, מה הולך, הרב, תגיד לי, מה? מה זה החוט המתוח הזה? מה זה מידת הדין המתוחה הזאת? יש את האלה שהיה להם כבר מחשבות. תגיד לי, כבוד הרב, יש מישהו שמנהל את העולם או שסתם הכל פה איזה תסריט, כבוד הרב? באמת, נו, בוא נדבר גלוי עכשיו. מה זה, מה זה? אנשים הולכים, שומעים, זה, שירים, ל"ג בעומר, מדורה, רבי שמעון, לא חוזרים הביתה? תראו, להסביר את בורא עולם, תכף נלמד שאין מי שיכול להסביר את בורא עולם. אבל לתפוס איזה קצה חוט שאני בטוח בסיעתא דשמיא, שלא יצא מפה גבר או אישה שיצאו עם סימן שאלה. סימן שאלה, שימו לב, כולו כפוף. סימן קריאה, כולו זקוף. מה ההבדל? שיש לך שאלות, אתה... שיש לך תשובות, אתה פתאום נהיה זקוף. בעזרת השם יתברך, אנחנו נבין שהקדוש ברוך הוא רואה ועושה. אבל לפעמים יש הסתר פנים, אהובה יקרים, יש הסתר פנים. זה לא חדש, והיו, איך אומרים, אין חדש? תחת השמש והדברים ידועים, ובפרט שאתה שומע את הסיפורים, סיפורים קוראים את הלב, קוראים את הנשמה, משפחה, אבא ואמא לחמישה ילדים, שמעתם את זה בטח. אבא ואמא לחמישה ילדים כל שנה נוסעים לרבי שמעון. נוסעים להר מירון, כל שנה. איפה אתם הולכים ל"ג בעומר? הר מירון! משפחה, הר מירון! השנה לא יכלו לנסוע, שלחו את חמשת הילדים שלהם. הילד הגדול ועוד ארבעה ילדים. הוא אחראי עליהם. כל החמישה ילדים נספו, נהרגו. תחשבו מה עובר עכשיו על ההורים האלה שרגילים לחמישה ילדים בבית בר מינן. קולות, להעיר אותם בבוקר, להאכיל אותם, להשקות אותם, בית ריק. כאילו התחתנו אתמול. השקט, השקט, זה השקט. אחד מעובדי זקה בא לחסות ילד בן 10 שנהרג, בדקו, אין דופק, ניסו להחיות, גם אישה להחיות. הוא שומע צלצול, מכניס לו את היד לכיס,
בחוץ, מוציא את הטלפון, רואה, מחייגת אליו שיחה, נכנסת אמא. והבן שלה בן 10 מת על הרצפה, והיא לא יודעת למה הוא לא עונה. כדאי הוא רבי שמעון, נסמוך עליו בשעת הדחק. איפה רבי שמעון? איפה בורא עולם? איפה? אני לא שואל. אני פשוט אומר את הקולות שעוברים ברחוב. והיה לי רצון להעביר שיעור בנושא אחר, ואמרתי, אני לא בא לדבר מה שאני רוצה, אני בא לדבר מה שהשם רוצה, ונראה לי שזה מה שהשם רוצה. תדעו לכם, אהובי היקרים, שואה, עם ישראל עבר שואה. לפני כמה עשרות שנים, 80 שנה, עברנו שואה, ושש מיליון יהודים נרצחו בצורה הקשה ביותר. מכונות השמדה וגזרעיל ורכבות, רכבות של אנשים מתים. ואנשים מתו מרעב, ואנשים התאבדו מתוך חוסר אונים. ומהשואה הזאת יש כמה ששרדו את השואה. והפלא הוא שיש כאלה ששרדו את השואה והתחזקו והתעלו והתקרבו לבורא עולם. ויש כאלה שיצאו מהשואה וכפרו. אדם, אתה יכול לראות אנשים שלא מאמינים בבורא עולם. אתה שואל אותו, איך, למה אתה לא מאמין בבורא עולם? סבא שלי ניצול שואה. סבא שלו יצא מה... היה עם ציצית, פאות, כיפה, הכל. יצא מהשואה, זה רק הכל. באו לחזון איש, גדול לדור הקודם, זכותו תגן עלינו, אמן. היה קודש קודשים, היה גאון עולם. בגדולתו, קדושתו, חוכמתו ועיונו, הוא ידע לחלוק בהלכה בהבנה על הרמב״ם, שחי לפני 900 שנה, תחשבו. הוא חי לפני 25-30 שנה, הוא חלק על הרמב״ם שחי לפני 900 שנה. שאלו את החזון איש ואמרו לו, כבוד הרב, תגיד לי, איך יכול להיות שאותה שואה עברה על אותם אנשים, חלק התחזקו ממנה וחלק התחלשו ממנה, חלק התקרבו לבורא עולם וחלק התרחקו? אמר להם החזון איש, שאלה גדולה, ואני עכשיו עושה גזירה שווה למה שקרה במירון. איך יכול להיות שקרה דבר כזה? הלב שואל. יש כאלה שהתחזקו מזה ויש כאלה שהתחלשו מזה. איך נדע מה אני? תקשיבו טוב. חזון איש אמר, אתה רואה אגוז שוכב לו ככה על המדף בסופר. אגוז. נדבר איתכם, האגוזים לא הכלופים, עם הקליפה הקשה. אתה אומר, וואלה, בא לי אגוז. אז מה אתה עושה? לוקח אותו, שם אותו על השיש, קונה כמובן, שם על השיש עם פטיש, טק, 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 דופק על האגוז, נפתח האגוז. כמה אגוזים פתחתם? אני לא יודע אם היום פותחים אגוזים, קונים אותם כבר ככה, אבל כמה אגוזים שקניתם בעבר ופתחתם, בפנים הם היו רקובים. מבחוץ אתה רואה אותו אגוז? חתיך! אגוז שנראה טוב! אתה פותח אותו, אתה רואה אגוז רקוב. אומר החזון איש, תדע לך יהודי יקר, תדעי לך יהודי, יהודייה יקרה. אתה אגוז, אתה יכול לשים כיפה, ציצית, תפילים, אתה יכול לשים לך צעיד, גרביונים, הכל, זה אגוז מבחוץ. שהקדוש ברוך הוא מוציא את הפטיש ומתחיל להקות, נראה אם האגוז בפנים הוא רקוב או לא. בתוך הלב שיש פטיש, יוצאת האמונה הפנימית, אם אתה מאמין או לא מאמין. במקום שנגמר השכל, שם מתחילה האמונה לפרוח. אי אפשר להבין את בורא עולם. מי שיבוא ויגיד לך, אני רוצה להסביר מה קרה, למה זה קרה, אי אפשר להסביר. אי אפשר להסביר, אולי את השערות אפשר, בגלל לשון הרע, שנאת חינם, ודאי אנחנו מאמינים, בני מאמינים, הם מקבלים מה שאומרים גדולי ישראל, אבל להסביר למה זה קרה? לא יודעים. רבי שמעון בר יוחאי חוגגים בכל העולם, אז אלה שעלו למירון צריכים למות? לא יודע, זה קשה, זה עושה סחרחורת. אבל תדע לך, אגוז מבחוץ נראה אגוז טרי, אבל בפנים הוא אגוז מקולקל. מתי תגלה מטה? שאתה פותח את האגוז, שהלב שלך נפתח. אתה יכול לראות תפוח כולו עסיסי אדום, אתה חותך אותו לחצי, בא לאכול אותה, אתה רואה תולעים בפנים.
יכול להיות שהלב שלנו, אהוביי, אני אומר את זה לעצמי, לא לכם. יכול להיות שהלב שלי, החיצוניות, מגבעת, חליפה, זקן, פאות, עניינים, עולם, זה, אברך, רב, אין, שכיב די, די, יפה מאוד. זה תפוח חיצוני. רוצים לדעת מה קורה מבפנים? בוא נחתוך חומר בעולם. אני אביא גזרה שלאף אחד אין מה להסביר עליה. לאף אחד אין מה להגיד כדי להיכנס לתוך הלב של היהודי. אם זה מרחיק אותך מבורא עולם, סימן שעד היום היית רחוק, תודה. ורק זה גרם לזה לצאת החוצה. החזונים שאמר אלה שהתחזקו מהשואה, הם האמינו בהשם באמת לפני השואה, השואה גרמה להם להתחזק. אלה שכפרו בהשם בעקבות השואה, זה אנשים שכפרו ממזמן מהשם, עוד לפני השואה. פשוט השואה רק הייתה הכלי להוציא את הכפירה שבתוך הלב שלהם. מי שמחפש כלים לכפירה, שימשיך לחפש. אבל אנחנו יודעים באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא שם לנו עיניים, מה הוא לא רואה? שם לנו אוזניים, מה הוא לא שומע? הקדוש ברוך הוא שם לנו ידיים, מה הוא לא יכול להציל? יכול. למה זה קרה? לנסות אותנו. רקדתם בל"ג בעומר? שרתם? מה זה רע? מה קורה פה? מישהו התקשר אליי יום שישי. אמרתי, אני לא רוצה לענות. מחילה, אולי הוא יושב פה. ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם שהכל הם דברו. אמרתי, אני לא רוצה לענות. למה? כי ידעתי שזו שיחה שהולכת להתאריך. אחרי זה אירוע עוד שיחה ועוד שיחה ועוד שיחה ועוד שיחה. איזה 5-6 שיחות. אמרתי, ברמינה, אתם יודעים, ישר הראש אשכנזי, מה אומר? הוא צריך משהו. הראש הספרדי ישר את הסביכים. אולי יש לו מישהו במירון, אולי זה... עניתי לו. פתאום הוא מתקשר, הוא אומר לי, תקשיב, כבוד הרב. ככה אומר לי. תשע בבוקר. התפילין פה מולי. לא יכול להניח. ככה אומר במילים האלה. לא יכול להניח. אמרתי לו, למה לא? הוא אומר, אני לא יכול להניח. אין, בא, תופס את התפילין, בא לשים אותם? לא יכול. מה, אני לא מבין, כבוד הרב. עושים מסיבות, חוף ים, נשים, גברים, פריצות, חמץ בפסח. כולם חוזרים הביתה. מירון! רבי שמעון! 45 מתים? מה קורה פה? תגיד לי, כבוד הרב. לא מתחבא, לא רוצה להניח את התפילין האלו. אמרתי לו, כנראה, כמה שהניח את התפילין עד עכשיו, היה לך איזה אינטרס. רצית פרנסה, רצית סבא יהיה חול, סבא חולה יהיה בריא. היה לך איזה אינטרס מהתפילין. עכשיו זה מודד מי אתה באמת, שאין לך שכל, שאתה לא מבין, שאתה מנסה להכניס את השכל, מה זה קרה, מה קרה פה, וזה לא נכנס. עכשיו אתה נהיה תפילין. הוא אומר לי, אני לא מצליח. אמרתי לו, אתה תמחור את הקדוש ברוך הוא, אם לא עכשיו עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד חודשיים. אסור לנסות לעבוד את הקדוש ברוך הוא עם הבנות. אסור לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כי אני מבין מה קרה פה. מתי שאתה לא מבין, אתה לא תעבוד. לא. כל זוג שהתחתן זכה לבן זכר, איזה קשה זה. תראו מה זה, זוג מתחתן. היא רצו שכל הרווקים יזכו להקים בתים קשרים ונאמנים. כל הרווקות גם כן, בעזרת השם, בתים קשרים ונאמנים על אדני התורה והעירה. מתחתנים בשעה טובה ומוצלחת, לאישה גודלת בטן, ברוך השם, שמחים, מאושרים, הולכים לבדיקה, חודש שלישי, ותמיד זה ככה, הגבר אומר לאישה, מאמי, בואי לא נבדוק מה יש, בוא נחכה, נהיה במתח עד הלידה. והיא אומרת לו, נראה לך? אתה שפוט? זה מתח. לפחד שזה הראשון או הראשונה, זה מחלוק. הולכים, ואז בא דוקטור יורי, איש כפיים למטה, קרחת, אולטרסאונד, ובודק. בודק, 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 ואומר, יש לכם בן. וואי! בן ראשון? גם בת זה טוב. גם בת זה טוב. לא. יש כאלה אומרים לי, הרב, התחתנתי, אשתי ברמה. זה מזל טוב. בת. כאילו, הוא אומר, עוד יודע עכשיו, הרב, אחת אישה באב, צריך לצום. תגיד לי, מה אתה שפון? יש לך בת, תגיד לי תודה. אומרת הגמרא, בת ראשונה, סימן יפה, לבנים, אחרי זה יבוא בנים. בעזרת השם, לכל עם ישראל יזכו גם בנים, גם בנות. צריך שיהיה בבית 6 בנים, 6 בנות. חבל על הזמן. 6 בנים מבלגנים, 6 בנות מסדרות.
ככה חייב, חייב. כן, זה לא משעמם בבית, הוא רואה זוג מתחתן, מביא בן ובת. זהו, רוצה, איך אומרים? זהו, נגמר. יש להם 4 כלבים, 2 ילדים. אז מה קורה? הם מגיעים לגיל 40, 45, חפשים מי לעשות חג. למה? הוא בתאילנד והיא בקולומביה, והם חפשים מי לעשות חג. סולחים לבית חב"ד. למה? תביא 12 ילדים, אתה יודע איזה עניין זה? איזה יפה זה? תחשבו אם כל אחד יביא 12 ילדים, וכל אחד מהילדים שלו, 12 זה חישוב קשה, אין לי כוח. כל אחד יביא 10 ילדים, כל אחד מה10 ילדים יעשה, יביא גם 10 ילדים, כמה יהיה? דור אחרי? 100. אם כולם עושים איזה חליל הסדר, 100 אנשים. איזה יופי, אה? אתה יביא 2, הבת שלך מביאה 1, הבת אחרי זה חצי. רק רגליים, נכנסות הבית, רגליים. לא, זה... צריך להביא כמה שיותר ילדים לעולם, כן? תמיד קשה לי לצחוק היום, זה היה בשביל האווירה, אבל... ויש את הבן הזה בבטן, ומחכים, הלידה. והאישה נקשרת כל כך, אתם יודעים, הגבר גם קשור, אבל מי נקשור הכי הרבה לילד? האמא! היא יושנת איתו, אוכלת אותו, הוא בועט, וזה... וזה אני תמיד אומר, שהאימא, האישה צריכה לקבוע את השם לילד, לא הגבר. נשים יקרות, אל תוותרו על הזכות הזאת. בא לך בן, את קוראת את השם. אלא אם כן היא מדומיינת, היא רוצה לקרוא לו איזה שם שלא כתוב בשום מקום. מישהו קשה לה, רוצה לקרוא לבן שלו רמח"ל. אמרתי לו, למה אתה קורא לו רמח"ל? הוא אומר לי, הוא בא למסירת ישרים. אמרתי לו, זה רבי משה חיים לוצאטו. זה, אין? לא קוראים לילד ראשי תיבות. הוא שקרא לבן שלך רש"י. זה אותו דבר. רש"י, אין דבר כזה. אנשים קוראים לילד שלהם ארי. אין שם כזה ארי, אהובי. ארי, אין דבר, אתה רוצה? ארי זה ארי, אז קראו אריה. מה זה פילול? ארי הקדוש. לא, זה רבי יצחק לוריה אשכנזי. אתה רוצה? קרא לו ככה. לא, אז מה אתה רוצה? צריך לדעת שהשם משפיע על הילד. בסדר, גם לא אמרתי לך עכשיו לקרוא לו איזה שם... לא נעים להגיד, אולי יש פה מישהו כזה, אבל כן. אבשלום, נגיד, כאילו זה מבאס, כאילו הוא חייב להיוולד עם כיפה סרוגה כזאת וסנדלים, אבל, אבל, הוא נולד ככה, כאילו, הוא נולד ככה. אבל בסדר, יש שמות, יש שמות שאפשר גם וגם, בסדר, טוב. שם על פי התורה, ו... ואז 9 חודשים היא נקשרת אליו, ונקשרת אליו, ונקשרת אליו, אומרת, תשימו לב טוב מה אומרת התורה הקדושה, פלא גדול. אחרי 9 חודשים, לידה, היא סובלת להוציא את הילד הזה. צירים, מתקפלת כולה. ואחרי זה, לידה, הוא יוצא. תגידו את האמת. כל אחד פה עבד חודשים, למשל, כדי לקנות רולקס. רולקס, 50,000 שקל, אני מדבר איתכם אמיתי, אמיתי. 50,000 שקל. תמיד שאתה מוריד את הרולקס, מה אתה עושה? שם אותו על השידה, בודק שנוח לו, נכון? קטע זה נעליים עכשיו, שם אותם ככה, יש את האבוקמות שמכניסים את הקרטון בפנים, אתה שומר על מה שבא לך בעמל ויזע. קנית איזה רכב עכשיו, אני יודע, רכב יקר. איך אתה נוסע? אתה רואה במפר, לפני שאתה רואה במפר, 20 דקות לפני אתה מעט. מהלחץ, מהלחץ, אתה יכול להאריך את הדרך בחצי שעה כדי לעלות על במפרים, נכון? בא הילד הזה לאוויר העולם, 9 חודשים עמלנו עליו. פתאום בא איזה רב, חמוד, זה כאן! תראה שמיים! הרב אורי סבך, השם ייתן לו אריכות ימים ושנים, המוהל הדגול. בא, רוצה לראות את הילד, רב בא לראות את הילד, מה רוצה לעשות? 8 ימים. אומרים לאמא, לאבא, זה הבן שלך? כן. בוא תביא אותו בבקשה. לאן? לאן להביא אותו? לשטיפה? אתה רוצה לקנות לו מתנה? בימבה? לא. סכין. לא. על מי סכין? על הזריר הזה, קטן הזה? סכין? מה זה, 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 מוצאים לו דם? איך אפשר? אני, בילדים שלי, השם ישמור אותם בריאים ושלמים, עד גיל 3-4 חודשים אני פוחד להרים אותם אפילו. להאכיל אותם, כשאני מאכיל אותם אני לא זז. מהלחץ אתה לא זז, אתה לא... בכלל יש ילדים שאתה רואה בגיל 3 חודשים, כאילו הם רוצים להתאבד, הם מזיזים את הראש אחורה ככה, כאילו הם רוצים להתאבד. אז אתה פוחד, אתה לא יודע איך אתם משתמשים על זה, אז הוא נותן לאישה. גיל 8 ימים, בא מועל, מרים אותו ככה עם מהבטן, שם אותה, תפוס, אומר לסנדק, תפוס פה, תפוס פה, טראח! מה קורה פה? אמא זה תראה, איזה פער! אתה רואה תורה? מה קרה? מה זה התורה הזאת? מה זה התורה הזאת? זה תורה?
מה אומרים הכי הרבה ברכת המזון? איזה מילה חוזרים על הכי הרבה? הרחמן. הרחמן הוא השתבח כיסא גמדו. הרחמן הוא השתבח שם. הרחמן, זה רחמים זה? התשע, לא ראיתי רחמים כאלה בחיים שלי. תופסים תינוק בן 8 ימים רקט, תן לו לגדול. תן לו לגדול, להבין מה קורה, כאילו הוא יכול... להגיד כן, להגיד לא. למה המצווה הראשונה שכל יהודי עושה עברית מילה? למה? למה? איפה רחמנות? אומר הבעל השם טוב הקדוש, דן לך יהודי יקר. באת לעולם? המצווה הראשונה שאני אגיד לך לעשות, זה מצווה שאין בה שכל, אין בה היגיון, והיא הכי קשה לך. לשים את הבן שלך על הברכיים של סבא, ושהוא יצרח, ואתה שהחייה לו, כי אימנו והגיענו לזמן, איזה שהחייה לו, הבן שלך בוכה? אתה נורמלי? תן לו אגרוף למועל. תעיף אתה! לא. אני רוצה לראות איך מוציאים לבן שלך דם, איך הוא צורח, ואתה מחייך. למה? זרוק את השכל שלך אליי. אל תחשוב. אדם שחושב, רואה מישהו מרביץ את הבן שלו בגן. כל מי שיש לו פה ילדים יודע. אביב, מישהו מקפקף את הבן שלו בגן. אבא נהיה... אריה! איך פתאום תופס האבא את המועל ואומר לו, הרי אני ממנה אותך שליח למולת בני. איפה ההיגיון בזה? מה התשובה? אין היגיון. ולא אמור להיות היגיון? וזה המצווה הראשונה שאברהם אבינו עשה? ברית מילה. תינוק בא לעולם, מה עושה לו פעם ראשונה? ברית מילה. למה? אומר בורא עולם, אתה רוצה שיהיה לי איתך ברית, הסכם? אל תחפש הסברים במה שאמרתי. קודם כל תעשה, אחרי זה נדבר. מי שמחפש הסברים, יגיע היום ויזרוק את כל התורה לפח. בא מישהי שסיפרתי לכם את זה, ואני חוזר ומספר, שם יפקוד אותה בבן זכר השנה, בת 38, צנועה, צדיקה, מתחזקת, בעלה לומד תורה, והיא לא זוכה לילדים נשואה 12 שנה, 12 שנה, עשתה את כל הטיפול הפוריות שבעולם, בארץ, בחול, מומחים, לא מומחים, כל הסגולות גם שחשבתם ולא חשבתם. אין לה, בת 38, מתקשרת אליי, בוכה לי בטלפון, רבינו, תעשה משהו. יש לה, יש לה אחות חילונית, בת 18, יש לה חבר לאחות. האחות הקטנה בת 18 היא חילונית, עשתה טעות עם חבר שלה, נכנסה להיריון. התקשרה אחותה הגדולה. אומרת לי, תגיד לי, רבנו, מה הולך פה? אני עם כיסוי, חצאית, גרביון, עם תהילים, שבת. מתפללת להיפקד. לא. השם אומר, לא. אחותי בת 18, אחרי מועדון, מגיעה שיקורה עם חבר שלה לחדר, נכנסת את ההיריון. תגיד לי, כמו דרך, מה הולך פה? מה התשובה? לא יודע. מה את חושבת שאני יכול להסביר? אפשר להסביר שהקדוש ברוך הוא יכול להביא לך איזה ילד שהוא ייוולד ואתה מותי בלידה. אפשר להגיד אלף אחד דברים. אבל אל תצפו לחפש הסבר מהקדוש ברוך הוא. זה הטעות. זה הטעות. אדם עכשיו הזמין איזה נגר הביתה. עשה לו עבודות נגרות בבית באיזה מטבח. הוא רואה אחד מהדברים במטבח לא מסתדרים. מה הוא זה? לא יודעים לו לשאול את הנגר שהוא שילם לו. הולכים לנגר אחר. מראים לו את העבודה, תגיד לי, זה בסדר? אדם הזמין סעודת שף, מאיזה שף מסוים, הוא רואה הדברים לא מסתדרים כמו שהוא באמת הזמין, קורא לשף אחר, אומר לו, תגיד לי, זה בסדר? הלך לרופא, הרופא אמר לו משהו, זה לא מסתדר לו בהיגיון, הולך לרופא אחר, שואל על הרופא השני, אומר החפץ חיים, תדע לך, כל דבר שלא מסתדר לך בעולם, אתה יכול לשאול מישהו אחר? מאותה אומנות. אם דברים לא מסתדרים לך עם בורא עולם, אין לך את מי לשאול. כי יש בורא עולם אחד, את מי תשאל. יש דברים שלא מסתדרים בנגר, שאל נגר אחר. ברופא, שאל רופא אחר, אצל בורא עולם. מי אני שאל? אחד, יחיד ומיוחד. אין מצווה לקבל תשובות. ככה בורא עולם החליט. למה? יאמרו הגויים.
אשרי העם שככה לא. ככה בור עולם רוצה. אין מה לעשות, אהוביי. משה רבנו, נזר הבריאה, כתוב לא קם בישראל כמשה עוד. כתוב במדרש לא קם ולא יקום. אין, אי אפשר להגיע לדרגה של משה רבנו. אומרת הגמרא, מרגליו עד מותנו אדם, ממותנו עד ראשו מלאך. פלא גדול. אומרת הגמרא בברכות, גמרא ידועה שכולם מכירים אותה, שלוש בקשות ביקש הקדוש ברוך הוא, ביקש משה רבנו מהקדוש ברוך הוא. ורבי מאיר אומר, שתיים נתן לו, את השלישית לא נתן לו. מה הם השתיים? אמר משה רבנו לפני הקדוש ברוך הוא בהר סיני, 40 יום, 40 לילה, היו חברותה. אמר לו, ברור למה שבקשה. אמר לו, ברור למה, כן? אמר לו, אנא ממך, תשרה את שכינתך על עם ישראל. רואים דמות של איזה רב צדיק, רואים שכינה על פניו. רב חיים קניאבסקי, השם ייתן לו אריכות ימים ושנים, רואים שכינה על פניו. מרן הראשון לציון, הרב יצחק יוסף, רואים אותו, שכינה על פניו. תעשה טובה בורא עולם, אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, תשרה שכינתך על ישראל. ונתן לו. אמר לו, קיבלת. מה אתה רוצה? מה עוד אתה רוצה? אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. תראו מה משה רבנו ביקש. אנא ממך עשה, שלא תשרה שכינתך על עובדי כוכבים. בורא עולם תעשה, שמישהו לא יהודי, אפילו שהוא עושה את המצוות שלו טובות, שבע מצוות בני נוח, אל תשרה עליו שכינה. ראיתם פעם שייך עם שכינה? לא, כאילו, לא מסתדר, נכון? כאילו, גם הוא עושה שבע מצוות בן נוח, אחראי על המסגד, לא משנה מה הוא עושה. שייך, כאילו, עמוס כולו, נכון? אמר לו, קיבלת. אמר לו, יש לי עוד בקשה בעולם. שאלה, מפני מה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? שמעתם? מפני מה בורא עולם? תגיד לי, אתה מנהל את העולם, אתה נותן הכל. למה אני רואה צדיקים שקרע להם? צדיקים שסוברים, שהולכים להילולה במירון וחוזרים בסקיות. ורשע וטוב לו, שהולך למסיבה בבומבה מלח, לוקח טריפים, קרטונים, אוכל חמץ בפסח וחוזר הביתה. מי שאל את זה את מי? משה? רבינו? את השם. מה שבנה לו? לא רוצה לענות לך על זה. על זה אני לא רוצה לענות לך. אמרנו משה רבינו, ואולי בכל זאת. לא. על זה לא רוצה לענות. ענה לו פסוק. וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. במילים אחרות, ככה אני רוצה לעשות. למה בורא עולם? תן תשובה למשה רבנו, היה מימנע, חברותה שלך. תדעו לכם. אומר האדמו"ר מקוצק על הגמרא הזאת, אם היה לי אלוהים שהייתי יכול להבין מה הוא עושה, לא הייתי רוצה אלוהים כזה. שמעתם עוד פעם? אם היה לי בורא עולם, אלוקים, אם היה לי מלך שאני מבין את מעשיו, לא הייתי רוצה מלך כזה. אני מעדיף מלך שעושה, ואני מסכים למה שהוא אומר, גם אם זה לא מובן לי. באמת זה עשה טלטלה. אבל יש תשובות. תמיד אתם יודעים, בפלא גדול, ספרנו יום חמישי בספירת העומר. היום 33 יום לעומר, שהם 4 שבועות ו5 ימים. 4 שבועות ו5 ימים. כמה מתים יש שם נפטרו? 45. מה הסיכוי? מה הסיכוי? שהם 4 שבועות ו5 ימים, כמה נפטרו? 40, מה קורה פה? אז מישהו אמר לי בשבת, אתם תמיד יודעים למצוא רמזים אחרי שזה קורה. אמרתי לו, בכבוד, פתח לי את העיתון של שבוע שעבר, תראה לי איפה זה רמוז. אם תפתח לי את העיתון, תראה לי איפה זה רמוז בעיתון, קולבי, שבע, מה שבא לך, ידיעות אחרונות, ידיעות ראשונות, מעריב ערבים שלא בחוכמה, מה שאתה רוצה, פתח, תראה לי איפה זה כתוב. אומר לי, לא, אמרתי לו, זה כתוב. יש זוהר מפורש. כתוב בזוהר, רבי שמעון בר יוחאי כותב. אתם יודעים שהאמר.
הסכנה הזאת, האסון הזה היה בחסידות תולדות אהרון. תולדות אהרון. יש זוהר, רבי שמעון ברוך הוא כותב, רבי שמעון. אהרון חסידה קדישה. אהרון חסידה. תולדות אהרון חסידות. מהם יפלו באי הילולה וימותו. תסבירו לי מה זה מקריות. מה קורה פה? אהרון חסידה, חסידות אהרון. מהם יפלו וימותו. כן? כן. מאיפה נפלו ומתו? חסידות תולדות אהרון. הכל צפוי והרשות נתונה. כבר יודעים מה יקרה. פשוט אין לנו את היכולת לדעת מה יקרה עד שזה קורה, ואז מחפשים ומוציאים. קשה, קשה, המצב הוא קשה, אהוביי. אבל תדעו לכם, הכל קשה להבין כי מחפשים תשובות. אל תחפש תשובות, זה לא עניינך. זה לא עניינך. תעלה למטוס. כולכם פה, טסתם. יש את הצדיקים שבניכם לאומן, וכולי. נכון? כולכם טסתם, נכון? אומר בן דוד, פעם טסת? לא, נכון? רק לאומן, רק אומן, רק אומן, רק אומן. תעלה למטוס. תשמעו, זה פלא גדול. אני פעם שאלתי, אני סקרן, אני כל החיים שהייתי כזה. מה קורה אם מישהו קופץ ממטוס? בלי מצניח כמובן. אתם יודעים מה קורה לו? אין סיכוי שהוא חי, כן? גם אם הוא נופל לתוך ים. כי מישהו אמר לי שהעריות מתנפחות באוויר והבן אדם מתפוצץ. כאילו, בוא נגיד ככה. יש לך את ההדרכה הזאת, לפני שאתה עולה למטוס, נכון? את איך זה נקרא? חגורה צהובה? איך זה נקרא? מעיל כזה צהוב, שאם... תגיד את האמת, או, אם המטוס יתפוצץ, יקרה, המעיל הזה יכול לעשות משהו? נו, באמת, ויותר מזה. עכשיו המטוס מדרדר ואני אגיד, איפה המעיל? איפה? מי חושב על מעיל? מי חושב על מעיל? ישר סידה מבצע לירה בחיים חורי. נכון? מי חושב? איפה המעיל? רק איזה אשכנזי כזה. המעיל פה? איזה מידה? איזה מידה? נכון? כאילו הוא עדי, יש כזה. אבל אנחנו ישר, אבא, אהבתי אתכם, צבא. נכון? נגמר. תגיד, אתה טס לחול. אתה שם את החיים שלך בידיים של הטייס. איך המטוס עובד? איך המטוס טס? איזה פלא זה. אני רואה מטוס? אני נכנס לאורות. תשמעו, איזה יופי זה. גם אין נתיבים בשמיים. אין נתיבים, עכשיו בא מטוסים מול. מה עושים, אהוביי? פעם בית שאל אותי, אם יש לו פנצ'ר בכנף, מה עושים? מה עושים, אהוביי? זה מלחיץ. אני אומר לכם את האמת? איפה אורל בן אמרם? בא היום? מלחיץ, מלחיץ. מלחיץ, אדם עולה למטוס. איזה שני אחי. עלינו למטוס, טסנו לאומן, כל החבר'ה של השיעור, אז ראו את הנזילה של המים, של המזגן. והמזגן עושה סירקולציה, רוצים מים. אז באו לאחד מהשיעור, אמרו לו, תראה, תראה, יש נזילה של דלק מהמטוס. הוא אומר, וואו, וואו, אני לא עולה, אני לא עולה. תשמעו, זה פחד. מטוס. נגיד, הרכב שלך עכשיו, נגיד, הרכב עכשיו לא עובד. מה אתה עושה? עוצר בצד. איך מטוס? עצור בצד. כאילו, זה הצד האחרון שלך בחיים, אתה יודע, כאילו. אוף, זהו, נגמר. פעם ראשונה שטסתי לאומן, לפני 12 שנה, זה היה טיסת לילה. שישבתי ליד החלון, כי אני מהמקובלי. ואני מסתכל בחלון, אני רואה אורות בצד. אמרתי, אמא, יש פה עוד מטוס. ועכשיו, אתה יודע, כאילו, אז פדיחה להגיד את זה לחברים, כאילו, היו תחמות הפחדה. אז אני אשאל למות, אז הנה אלה הרים, התפללתי לבור העולם, אני תשמעו את אשתי, תשמעו את ה... הייתי רווק, אבל שאשתי אשתיה, ילדים... מפחיד, כאילו, עכשיו המטוס, אין לו... הנה נגיד זה כביש, יש נתיבים. אני יודע לקצת לנתיב. אבל בשמיים אין נתיבים. אם הוא יפלה. אמרתי, אמא, אמא, לבור העולם. ואני רוצה ללמוד, ואני רואה אורות בצד, אמרתי, הוא עוקב אחרינו. אולי זה טיל, אולי זה... תוך כדי שאנחנו טסים, הגיעה הזריחה. מה אני רואה? זה האור של הכנף של המטוס. בכנף של המטוס בסוף יש אור. ואני אומר, כמה חלנו. אני רוצה לאלה שאומרים, אני לא יכול להאמין בבור עולם אם אני לא מבין אותו. אז אני רוצה שאם הוא טס לאומן, שקודם כל יהיה טייס, בבקשה. רק אחרי זה תטוס, בסדר? כי איך תעלה למטוס אם אתה לא מבין איך זה טס? איך אתה עולה לרכבת אם אתה לא יודע איך זה? הנה, מורדכי עם מצב עבודה חדשה, הוא מנפח גלגלים ברכבת, בן פורת יוסף. השם ישמור לי עליו, תצליח בעזרת השם. איך רכבת עובדת? למה צריך גם
נהג, נכון? כי לא יש את המסילה. אם הוא רוצה לפנות ימינה, הוא יכול, יש לו מסילה שמאלה, כאילו. למה צריך נהג ברכבת? מה? זה שאלות שעברות דיברנו, סתם, אשתף אתכם. אהוביי, זה דברים לא יומניים. איך יכול להיות שבן אדם נכנס למטוס, שם את החיים שלו בטייס, במטוס? אתה מבין איך זה טס? לא, אז איך אתה עושה את זה? תבינו טוב, אהוביי. כל יהודי שמאמין בשם, כל יהודייה שמאמינה בשם, אתה חי על מטוס 80, 90, 120 שנה. הטייס זה בורא עולם. תאמין לי שהוא יודע לטוס. וזה שאתה חלק מאלה שטסים, זה לא אומר שאתה צריך לדעת איך מטיסים מטוס. תן לו לטוס. הוא יחליט מתי לנחות. הוא יחליט מתי לעלות. הוא יחליט מתי לשנות גובה. הכל בידיים שלו. לא שואלים שאלות, כי לא תמיד תקבל תשובות, כי התשובות הן לא בהתאם לכוח שלך. יהיו איזה אבא ואמא, צדיקים, צדיקים שומרים תורה ומצוות, הביאו 8 ילדים לעולם. 8 ילדים, זה ברכה, השתבח שם עולד, תמיד יש אקשן בבית. האבא, הוא היה הדמות הדומיננטית בבית, והאבא הזה היה צדיק, תלמיד חכם. תשמעו את הסיפור הזה טוב, אהוביי, תקשיבו טוב לכל מילה בסיפור. יום אחד, האבא הזה מגיע הביתה, הילדים שלו כבר גדלו, התחנכו, אמרו לו, אבא, תזמין לנו פיצה, ראש חודש, תזמין לנו פיצה. אומר להם, לא, לא. אמרו לו, אבא, למה לא? אמר להם, תזכרו כלל, על אבא לא שואלים שאלות. אבא אמר, לא, לא. טוב, אבל אבא, רוצים פיצה? לא. למה לא? על אבא לא שואלים שאלות. שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, מתקשר האבא לבית, אמר להם, ילדים יקרים, אני בדרך הבית, שימו בגדי ים, נוסעים. לאן, אבא? לאן? על אבא, לא שואלים שאלות, תעלו לאוטו. איזה יופי, ים, בריכה, נוסעים, זה כיף, מתקות, אבטיח, יפה. עובר חודש, חודשיים, שלוש, באים הילדים לאבא, אמרו לו, אבא, כולנו באוטו, אולי נצא פה קצת לפארק, שמש. אמר להם, הבית! אמרו לו, אבא, שמש, למה? על אבא, לא שואלים שאלות. טוב. בא אחד מהשכנים, הביא לו לילדים שלו שוקולדים, ככה לפני שבת, פסק זמן, מקופלת, כיף, זה שוקולדים. באו ילדים לאבא, אבא, תראה מה השכנים לנו, אנחנו פותחים לאכול, אפשר? אמר להם, לא, אף אחד לא פותח את השוקולדים. הוא נבוא לאבא, שבת, עונג שבת. אמר להם, לא. למה, אבא? למה? על אבא לא שואלים שאלות. ככה חינך אותם. עובר אהוביי 5 שנים, 10 שנים. האבא והאימא שמו את הילדים כל אחד במקום שלו, זה אצל חבר שלו, זה אצל החברה, זה בתלמוד תורה, זה בגן. האבא והאימא נסעו ברכב, תאונת דרכים. האימא מתה במקום בר מינן, האבא גוסס. מגיעים הילדים לבית חולים, בוכים. אמא שלהם הלכה, צדיקה. האבא בכוחותיו האחרונים גוסס, הרופא אומר לילד הבכור, בן 18, אומר לו, תקשיב, אתה הבכור, אתה עדיין קטן, אבל אין לי מלדבר חוץ ממך. לא נשאר לאבא שלך הרבה. הייתי רוצה להגיד ימים, אבל שעות. תתחיל להיפרד ממנו. אומר לו, מה, אני יכול להיכנס לראות אותו? הוא לא תכנס. איך שהוא נכנס, הוא רואה את אבא שלו, כולו מחובר למכונות, מסכן, כולו מחובל. אומר לו, בשארית כוחותיו, אומר לו, אבא, כולו שוכב. יוסי, תביא לי עט ודף. אמר לו, מה אבא? אומר לו, עט ודף. אבא ביקש, הולך, רץ המזכירות, אבל לא עט ודף. הוא אמר לו, תזוז. תזוז בעמידה. לוקח האבא. כותב עם העת על הדף, כמה מילים, קפל את הדף על 4-5 קיפולים קטנים, אומר לבן שלו, תקשיב,
אני מרגיש שזה הדקות האחרונות שלי. יש לך עוד 7 אחים בבית. קח את הדף הזה, ואל תפתח אותו לבד. תשב עם כל האחים שלך, שיודעו לך שנגמר כבר גם איתי, גם הכל. פתח את הדף הזה בבית. עובר 15 20 דקות, עומד ליד אבא שלו. שלא תדעו, אף אחד מישראל לא ידע. אבא נפטר. הילד תופס את הראש שלו, בוכה, הולך הבית, מודיע לכל האחים. 7 אחים. כולם בוכים, באים הדודים, באים כולם לנחם, הרבנים! פתאום הילד אחרי 3 שעות מתעורר, הפתק של אבא. הפתק של אבא. אומר לכולם, תשבו, 50 איש יושבים, הילדים, הדודים. אבא הביא לי פתק לפני שהוא נפטר! בוא נראה מה כתוב פה. כתוב בכתב גדול. אתם בטח שואלים למה נפטרתי לבית עולמים. אתם בטח שואלים למה אמא הלכה. אתם בטח שואלים למה בגיל כזה צעיר. אתם עדיין ילדים, לא חיתנו אתכם. אבל חינכתי אתכם שעל אבא לא שואלים שאלות. תזכרו מה חינכתי אתכם. שעל אבא לא שואלים שאלות. אבא כבר שם! עכשיו אל תשאל על אבא האמיתי שאלות. ככה הוא החליט ורצה. נגמר. משה רבנו לא קיבל תשובות. אתה רוצה לקבל תשובות? אז ודאי שאם גדולי ישראל יגידו להתחזק בדבר מסוים, ודאי. שאם גדולי ישראל יצביעו על אהבת חינם להתחזק בה, או שנאת חינם להתחזק בה, ודאי. אבל זה לא אומר שצריך להוריד את האמונה שבלב. מה פתאום? ישעיה הנביא שאל, כתוב בישעיה הנביא, מדוע דרך רשעים צלחה? מה זה צלחה? אתה יודעים מה זה צלחה? למה אתה מצליח את הדרך של הרשעים? תקשיבו טוב, אהוביי. אז הוא קיבל עונש מי ששאל את זה. אבל הקדוש ברוך הוא לא מצליח את הדרך של הרשעים. הקדוש ברוך הוא פשוט מדבר איתנו כי אנחנו מבינים אותו. הוא לא יכול לדבר עם אלה שרוקדים בשבת, כי הם לא מבינים אותו. הוא לא יכול לדבר עם אלה שהם בר מינן, עושים עבירות כולם, כי הם לא מבינים אותו, אז הוא מדבר איתנו. אסור לדחוף. אני לא אומר עליהם חס ושלום, נשמתם עדן. אבל תראו מה קורה לבן אדם שדוחף. דוחף. אז לא רק במירון, כל השנה. אל תדחוף את החברים שלך. בפה זה גם דחיפה. עם היד זה גם דחיפה. לדבר עליו לשון הרע זה גם דחיפה הצידה. לא לדחוף. אם אתה דוחף, אתה יכול להרוג. ראינו את זה מול העיניים שלנו. זה לא קרה במקרה, שלא תתבלבלו, אהוביי, זה השם עשה. זה השם עשה. ואם זה לא במירון, עם רבי שמעון, זה אסון שיכול להיגמר עם עשרות, אם לא מאות אלפים. בנס זה נגמר עם 45. גם זה קשה, אבל זה נס. והקדוש ברוך הוא גם רמז את זה בפרשיות שבוע. מה קראנו שבוע שעבר? שתי פרשיות מחוברות. אחרי מות קדושים. אחרי מות קדושים. כל אלה שהלכו לרבי שמעון הם קדושים. אחרי מות קדושים. מה קראנו השבוע? אמור. כולם אומרים, אמור, מה קרה פה? איפה? פרשה הבאה? בער. מה קרה בער שם? בער מירון. מה קרה בער מירון? מה אחרי פרשת בער? בחוקותיי. מה זה חוקותיי? חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. תחשוב כמה שאתה רוצה, ככה החלטתי. אתה רוצה לנסות להבין אותי? בוא תבין קודם כל איך בורא עולם בראת העולם. איך אפשר ליצור עין שכולה עשויה ממים והיא לא מתייבשת ולא נמסה? איך אפשר ליצור אדם נקבים, נקבים, חלולים, חלולים? איך אפשר ליצור מנוע, לב? לב, אהוביי, אתם יודעים מה זה הלב הזה? הוא עובד 70-80 שנה. כשאדם יושן, הלב גם פועל. תראו לי את הרכב מספר אחד בעולם שיכול לנסוע 80 שנה ברצף. אתה רוצה להבין את בורא עולם? בוא תבין איך הוא יוצר לב, בוא תבין איך הוא יוצר עין, בוא תבין איך הוא ממלא את הים, אחרי זה תבין למה הוא עשה ככה במירון. אין תשובות. לא יודע. לא יודע, אני לא יודע מה קרה פה.
אבל בורא עולם עשה את זה. שלא תתבלבלו, אהוביי. הרבה אנשים נפלו בחולשה, בן אדם מתקשר אליי, לא יכול להניח תפילי. אני שמעתי על גם כמה חבר'ה פה, אני לא רוצה יותר להיפתח. שאפילו אין להם ספק אם לשמור שבת. כן, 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 אתה עשו לי עם הגבות למעלה, אלה שעושים עם הגבות למעלה זה הכי מחשיד. מה, ככה קרה? אבל כתוב שאמרתם כה, לחי רבי שמעון בר יוחאי. איך ואמרתם כה למת? יש לי שתי אפשרויות להתמודד עם הדבר הזה. או לחפש תשובה, ויכול להיות גם שאני אמצא. אבל מה יקרה אם אחר מחרתיים שיהיה לי שאלה ואני אמצא עליה תשובה? לא יודע. אין לי גם מצווה לדעת. יש לי מצווה להאמין בבורא עולם. ואני הולך אחרי בורא עולם כמו עיוור. מה שהוא אמר, אני עושה. הוא עושה דברים שאני לא מבין, אז אני לא מבין. זה לא אומר שזה לא הוא. תסתימו את זה תמיד. זה שאתה לא מבין מה הוא עשה, זה לא אומר שזה לא הוא. בורא עולם שולט על כל העולם. מקטן ועד גדול. כל רגע. רבי עקיבא. איך הוא נפטר? מרביץ תורה. מרביץ תורה ברבים. איך הוא נפטר? מסרקות של ברזל. ככה הורגים, ככה את מגיע לצדיק להיפטה? שאלה. מי שאל את השאלה הזאת? גם משה רבנו. זו תורה וזו שכרה. תגיד לי, בורא עולם, רבי עקיבא למד ולימד תורה כל החיים שלו, ככה מגיע לו להיפטר מן העולם? מי שאל את זה? משה את השם. מה השם ענה לו? שתוק. כך עלה במחשבה לפניי. שימו לב טוב שמשה רבנו, כל שאלה שהוא שאל, הוא קיבל תשובה. איך שהוא שאל על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא הזיז את משה רבנו הצידה. תזהרו אהוביי. אני אוהב אתכם. אהבת נפש. מתפלל פה על כל אחד ואחד. ל"ג בעומר שמנו את השמן במדורה. לפני שהתפללתי על עצמי, התפללתי עליכם. שועם ביטון ידי, נכון? איפה שועם ביטון? שועם ביטון, נכון? שמעת אותי? התפללתי על כל אחד ואחת מכם. אל תשאלו שאלות. אל תשאלו שאלות. ואם אתם רואים גם מישהו ששואל, תעצרו אותו. אתם יודעים למה? אני אגיד את זה בקצרה. יש כלל הלכתי, שאם יש תובע ונתבע, אתם יודעים מה זה תובע ונתבע? בואו ניתן דוגמה. אני לא רציתי להאריך בזה, רציתי להגיד את זה ככה על הצד, על דרך מסוימת, אבל אני אגיד את זה קצת יותר כדי להציל את עם ישראל מסכנה. אם עכשיו נסעתי ברכב, צורי על חדד, דפקתי את הרכב. בסדר? אז אני אומר לצורי, שומע, יש לך פוליסה, מה פוליסה ענייני? ואז מה? לוקח את צורי לבית משפט. אני התובע, והוא הנתבע. דין הלכתי הלכה למעשה. אם תובע תבע מישהו לדין, הנתבע חייב להגיע. בין אם הוא חושב שהוא אשם, בין אם הוא חושב שהוא לא אשם, בין אם יש לו תשובות, בין אם אין לו תשובות, בין אם יש עדים, בין אם אין עדים. חייב להגיע הנתבע. עד כאן מובן? אם יש לי טענה על מישהו, הגשתי את הטענה הזאת בבית הדין, הנתבע חייב להגיע. אומר רבי מנחם מנדל מרימינוב, שימו לב טוב, מי ששואל שאלות על בורא עולם, הוא תובע אותו לדין. את מי הוא תובע? את בורא עולם. אתה התובע ועושה את השם הנתבע. אז בורא עולם אומר לך, אין בעיה, יש לך שאלה, הלכה. לאיזה בית דין הולכים? אם עכשיו יש לי את בית הדין שלי, של התובע, והנתבע רוצה בית דין משלו, לאיזה בית דין הולכים? הלכה למעשה, בית דין של הנתבע. בורא עולם לא ירד לארץ כדי לשמוע את הטענות שלך. הוא יעלה אותך לבית הדין שלו כדי לתת לך תשובות. שמעתם? תובע, נתבע, הולכים לבית הדין של הנתבע. הוא ייתן תשובות. כי שאלת שאלות. למה? יאמרו הגויים, אני לא יודע למה. אני שואל למה זה נעשה. אם אתה רואה שמישהו במשפחה שלך שואל, תגיד לו, שאל! אל תשאל אחי, אל תשאל. אתה רואה אותו מה שאני שואל?
יתגדל ויתגדל. תזרום איתו. תכניס אותו לפחדים. אל תשאל, אל תשאל, אתה יודע מה אתה עושה פה? בורא עולם יושב בשמיים, פתאום מקבל פקס. ירים זילו מבאר שבע. שואל אותך בורא עולם, מדוע קרה האסון הזה במירון? בורא עולם אומר, או פקס. אז אני נתבע. מי התובע? אני אביא אותו לבית הדין שלי. ירין, אריכות ימים בעזרת השם. אריכות ימים ושנים. לך וכל חברי ספסלך בעזרת השם. וואי וואי, תיזהרו, תיזהרו. בורא עולם, אני לא מבין מה עשית פה, אבל, ועם זה אני רוצה לסיים. זה שאתה לא מבין, זה לא צריך להרחיק אותך, זה דבר ראשון. וכמו שאתה עולה למטוס, שאתה לא מבין איך הוא טס, אתה עדיין עולה. ועוד דבר, לפעמים בורא עולם עושה דברים בעולם בכוונה לא מובנים כדי לבלבל את הציבור. שמעתם? שמעתם? אני אתן דוגמה. יש לי חבל עכשיו. את החבל הזה אני זורק. כולם תופסים את החבל, שתי ידיים. נשים יקרות, שימו לב טוב, בורא עולם מנער את החבל. מנער את החבל. טרח, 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 מכל כיוון. מי שתופס את החבל חזק, יישאר אוחז באמונה. מי שקצת האצבעות שלו רפפות, נשאר עם יד אחת, טאק, הוא נופל. חבלים נפלו לי בנעימים. תגיד תודה שיש חבלים שנופלים. רוצים לבדוק כמה אתה נאמן. כמה אתה נאמן למקור. כמה אתה אוחז בחבל חזק. דברים של חוסר אמונה, של בלבול. רבי אלעזר אבו חצ'רה, מגיע לו להיפטר עם סכין בלב? הרב בנימין בצרי, זכותו תגן וזכותם תגן עלינו, מגיע לו ללכת בגיל 57? הרב יורם רברג'ל בגיל 57? מה קורה פה, גוד הרב? מה הולך פה? אני לא מבין. והליברמן הזה חי וחי וחי וחי. מה קורה פה? כאילו, בורא עולם, לא הבנתי מה, יש פה איזה טעות? יש פה איזה מישהו שזורק חמצן למי שצריך למות ולוקח את מי שצריך לחיות? שאלה, תשובה? אין לי. אבל זה שאין לי תשובה זה לא אומר שאני צריך להתרחק. הקדוש ברוך הוא עושה דברים בכוונה כדי לבדוק כמה אתה אוחז בחבל. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תכתוב את התורה. עלה להר. ומשה רבנו התחיל לכתוב. ובורא אמר לו, בראשית. משה רבנו כותב בראשית, ברא, ברא, אלוהים, אלוהים, את השמיים, את השמיים, ואת הארץ, ואת הארץ. מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, משה כותב, פתאום מגיעים לפסוק, ביום השישי, מה נברא ביום השישי? האדם. כתוב בתורה, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. אומר משה רבנו הקדוש ברוך הוא, רגע, תתה אפשר שאלה? הוא לא כן. אומר לו, שתי שאלות יש לי. מה זה בצלמנו כדמותנו? זה לשון רבי. אבל אתה אחד בורא עולם, למה אתה אומר לכתוב בלשון רבי? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אף על פי כן כתוב. בחינת שתוק. אף על פי כן כתוב. אמר לו, לפני שאני כותב יש לי עוד שאלה. מה זה בצלמנו כדמותנו? מי אומר את זה השם? אבל בורא עולם, אין לך דמות הגוף. אין לו דמות הגוף, ואין לו גוף, לא נער אוכל אף קדושתו. אז אמור לכתוב כדמותנו אם אין לך דמות בורא עולם? אומר לו בורא עולם, אף על פי כן כתוב. משה רבנו כותב. אמר לו משה רבנו, כתבתי, הקשבתי. אחרי שכתבתי, אני רוצה לשאול, למה לכתב את זה בורא עולם? זה מבלבל! אמר לו, בגלל זה. אמר לו, מה בגלל זה? אמר לו, אני חייב לכתוב משהו בתורה מבלבל, שמי שירצה לכפור בי, יש לו איזה פתח מאיפה לכפור. שמשם, משם יכפור. אני לא רוצה את אלה שלא מאמינים בלב שלהם. אני רוצה את אלה שאיתי בכל הלב. ואלה שמחפשים סיבה לכפור,
הנה, כבר בחומש בראשית אני אתן להם. אל תמשיך לשמות ויקרא במדבר הדברים. אל תמשיך, לא רוצה אותך מההתחלה. אתה רוצה לכפור? הנה סיבה לכפור. לפעמים בורא עולם מזיז את השמיים, לא כמו שאתה חושב. אתה יודע למה? לא כמו שאת חושבת. את יודעת למה? כדי לראות אם האמונה שלה חזקה בלב באמת. ואם האמונה חזקה באמת, שום רוח בעולם לא תעקור אותך. כמו עץ ששורשיו מרובים, תבוא כל רוח לידו לא מזיזה אותו. אבל עץ ששורשיו מועטים, כל רוח שבאה הופכתו והוקרתו על פניו. יהי רצון שהשם יבטל את כל הגזרות הקשות מעל עם ישראל. נזכה לגאולה קרובה, שהשם ישלח ניחומים לכל המשפחות האלו שאיבדו את יקיריהם. זכות רבי שמעון ברוך הוא תגן עלינו ועליכם. יהי רצון ונאמר אמן. רבי קשה ונעשה קדוש ברוך הוא.